לקבל את הידיעה אונליין בדיוק כמו שזה קרה בברום בברום. זאת אומרת, אם יהיה אירוע שיש בו חומר רעיל, ואחד משלושת הגזים הרעילים, כלור, ברום, אמוניה, גזים שהם הורגים בני אדם במקום, כן? או בחשיפה מאוד קטנה של זה, תקבל את ההלוואה מיד, כן? מיד, באותו רגע שהתראה. תקבלו מאיתנו, תקבלו בכל התקשורת, מהמשטרה, מכל העולם ואשתו, עם אנשים שיערכו עם כריזה ברחובות וידאגו שאף אחד לא יושב זה יקבלו בחומרים מסוכנים אונליין. ככה זה היה תמיד, ככה זה היה תמיד, ככה זה תמיד היה, כן? הרי היו פה בעבר. זה בטיחותית ואני מבין. זה בגזים הרעילים. לגבי החומרים הזה, אנחנו עושים מערכות, ברגע שיש אירוע, אנחנו עושים מערכות כל הזמן. אנחנו מתייעצים, יחד עם משרד הבריאות דרך אגב. ההתייעצות מתבצעת עם משרד הבריאות, לדעת, בסופו של דבר מי שאחראי על בריאות הציבור זה, והיציאה לתקשורת יוצאת ביציאה משותפת. ככה זה נעשה בכל האירועים האחרונים שהיו. אם זה בשריפה של כבלים בחוף שמן, כן? אם זה בשריפה של מזבלה פיראטית שהייתה צמוד לבזן, כן? אם זה חלקיקים, אתה שומע? אם זה חלקיקים של אובך, שזה יוצא בתקשורת הארצית, שאומרת לאנשים ברמה הארצית, כן? עכשיו אנשים מערכות חיסון חלשות, בעיקר ילדים ומבוגרים, אל תצאו החוצה, זה יוצא בכלל ברמת מטה ברמה הארצית, נגיד שיש איזה אובך וחלקיקים באוויר, PM2.5 או PM10, כל דבר כזה בהתאם לרמת הסיכון שלו. שלמה, בואו ננסה, שוב, משפט לגבי שאלה של אלה. האינטרפייס פה הוא בין המשרד לבין החברות. אתה שואל על כל מיני דברים שהם בין המשרד לבין הציבור, לגיטימי, אבל לא להיום. בואו ננסה להתקדם. אני מתקדם, אני רק אומר עוד משפט לגבי השאלה של אלה. אני אומר שההיתר, עצם זה שאתם באים ואומרים, ההיתר, הדבר היחידי שהוא נותן, הכלים היחידים שאתם נותנים לציבור מודאג שמרגיש עכשיו שהוא נושם... לא קשור להיתר, לא קשור להיתר. אנחנו דנים היום בהיתר. בואו ננסה להתקדם. אני אומר שאני מצפה, אוקיי? מההיתר ומהממשק של המשרד עם הציבור, הממשק של המשרד עם החברות. זה לגיטימי. אייל, תיתן לדבר. זה לגיטימי, אבל לא לפה. אוקיי. לא מתווכח איתך, לגיטימי לגמרי. אנחנו פה דנים במשהו מאוד מאוד צר בין המשרד למפעלים, כדי שאתם תבינו אותו ותוכלו להגיב עליו. אנחנו לא דנים עכשיו בממשק לאזרח. בואו נתקדם. רגע, יש לי משהו להגיד לאייל. כמו שאביטל הייתה אצלי, אני מזמין אותך אליי. תבוא לדבר איתי על כל הנושאים שאתה רוצה. גם אני, אותו דבר. אני יודע, נשמע. אני רוצה להגיד שני דברים. דבר אחד, וזה גם כדאי שהנציגים של המפעלים ישמעו. היום, הימים שבהם התקשורת הייתה בין המפעלים ולמשרד, והמשרד והמפעלים, הימים האלה, ברוך השם, שזה אתם פה. נכון, אנחנו פה. אז זה אומר א', אז אין יותר דבר כזה שאתה אומר, אנחנו מדברים עכשיו במשהו שהוא בין המשרד למפעלים. אלי, זה לא מה שאמרתי. אלי, סליחה, הרי אני ארגנתי את המפגש הזה בין היתר, נכון? בדיוק בשביל שאתם תוכלו... יפה, בסדר, אבל... 100%, אני יזמתי שתבינו. בדיוק בשביל שהציבור יהיה מעורב באינטרפייס שבין המשרד לבין המפעלים. אנחנו מדברים עכשיו על האינטרפייס הזה, וזכותך, לפי חוק אוויר נקי, לתת תגובה בדיוק להיתר הזה. ובשביל זה אתה פה, כדי שתוכל, אלי, בפעם ה-20, כדי שתוכל לשמוע מגיא, הבן אדם שכותב את ההיתרים, שאתה תבין את ההיתר שהוא כתב, כדי שאתה בתור ציבור תוכל להגיב עליו. אז בואו נמשיך. אז משפט אחרון כדי שאני אוכל לסתום, אני אומר שני דברים. כרגע, סליחה, דבר אחד, לגבי השאלה שלי לגבי הכלים, אז אתה אומר, יש לי כלי אחד של להתקשר ל-6911, זה דבר אחד. דבר שני, אם אני מבין ואם אני פעיל סביבה ויש לי את הזמן ואת העניין, בואו ניכנס ליותר פליטה. אני אומר שהשני כלים האלה הם נחמדים, אנחנו צריכים עוד כלים. אנחנו צריכים עוד כלים. זו שאלה טובה. זו שאלה טובה, אין לי את התשובות האלה. אנחנו מדברים עכשיו... כי ה-6911 לא עובד. אלי, סליחה, אנחנו מדברים, חוק אוויר נקי נותן לציבור, אלי, חוק אוויר נקי נותן לציבור את הזכות להגיב על היתרי פליטה. היתרי פליטה הם מסמך מאוד מאוד טכני ומאוד מאוד מסובך. המפגש הזה נועד כדי שאתם תוכלו לשאול שאלות שנוגעות ליתר הפליטה. בואו נמשיך. למה שלא יהיה בהיתר הפליטה מגבלות מסוימות שכשעוברים אותם, על חומרים מסוימים שכשעוברים אותם, יוצאת הודעה מיידית לציבור? למה זה לא יהיה בתוך היתר הפליטה? אם כבר מדברים על אינטרנט... לגיטימי, בסדר. האמת היא שזה... לגיטימי לגמרי. שאלה טובה.
זה יוסקס בתוך המשרד, אני חושב שזה צריך להיות יותר מזה, אני פניתי למפעל, שיעשו את זה גם בלי היתרי הפליטה, עוד לפני שהיו היתרי הפליטה. יש מקבל כמובן התנגדות, אבל אני חושב שצריך לדבר לציבור. יש סעיף דיווח בהיתרי הפליטה, אני חושב שאתה צריכה להוסיף את ההערה הזאת. אני מסכים איתך, שלדעתי הסעיף דיווח שעכשיו הוא של מוקד סביבה, הוא צריך מעבר לזה להיות גם לציבור. אני בכל מקרה דאגתי שבכל מקרה האירועים שאני יודע גם מפעלים יצאו לציבור. הסיפור עם הדיווח לציבור זה לא דבר כל כך פשוט. איך מדווחים לציבור? שמי נורית, אני סגנית של שלמה, ואני שואלת אתכם, זה לא עניין של מה בכך. מה זה נקרא דיווח לציבור? מה זה אומר? פרסום באתר האינטרנט, פרסום במצעי התקשורת. אם יש אירוע חמור, כמו שהוא אמר... בתקשורת עכשיו. אני לא מדברת על זה. הנושא הזה של סיכון של בריאות אנחנו לא רוצים לפתור את זה. נורית, זה לגיטימי לגמרי. נורית, אנחנו הבנו אותם, הם הבינו אותנו. תעשו סולם ריכטר של חומרה, תשימו באתר, היום אנחנו ב5,